שלום לכולם, אנחנו כאן עם שאלה מספר 2 בפרק מספר 1 במועד דצמבר 20 או חורף 20. בוא נפצח. Because the bark scorpions is a highly toxic, משהו is highly toxic, a sting requires immediate medical attention. מה התרגום? בגלל שלעקרב, עקרב כלשהו, משהו מאוד רעיל, אוקיי? העקיצה דורשת התייחסות מיידית, התייחסות רפואית מיידית, זאת אומרת טיפול רפואי מיידי. בואו ניגש לתשובות ונראה מה מתאים לנו מבחינת התרגום. ונום זה רעל. פתיג זה עייפות, attire זה איזשהו לבוש, okay. ו-esteem זה הערכה. venom היא התשובה היחידה שמתאימה לנו, כי אם נציב אותה, בעצם נקבל שבגלל שהרעל של איזשהו הקרב מסוים, הקרב האריזוני הצהוב, זה the bark scorpion, הרעל שלו הוא כל כך רעיל או מזיק, הקיצה ממנו דורשת טיפול רפואי מיידי. ולכן תשובה מספר אחת תהיה תשובה הנכונה.